אני ממליץ בדחיפות להיכנס לאתר של קוסם פיתוח הגוף. שמי ליאור סנטו, מפתח גוף מקצועי. אני ממליץ בחום, באהבה ובמסירות על בחור שהוא לטעמי האישי קוסם פיתוח הגוף, ואני חוזר ומדגיש, קוסם פיתוח הגוף. בתקופת הדוגמנות שעבדתי, הוא בן אדם שמלב ובנפש עוזר לאנשים, בעל ידע ענק בדורו. שיטת ההרזיה והחיתוך של דוקטור קובי עזרא היא פשוט מקצוענית בכל סוג שבכלל נתקלתי עד עכשיו. ואדם בעל יכולת מופלאה להוציא אותך, בת הקטן, יצאת גדול. וזה בכל התחומים. תמדתי כמה שנים, לא השינוי שרציתי, לא הגעתי למטרות שלי המדויקות, שרציתי להגיע לקמפיינים, להישגים מסוימים, ולא הצלחתי לבד. אני בחרתי בקובי שיהיה בעצם התזונאי והסמכות המקצועית העליונה שלי כדרכי כמפתח גוף מקצועי. מקצועניות ברמה בלתי רגילה, אדם שילך איתך לאורך זמן בלתי מוגבל, ואצלו אין לו יכול, יש לו רוצה. ולא רוצה, לא קיים בחדר הזה. מה שהגעתי, הרגשתי שינוי משמעותי עקב התוכנית התזונתית שקיבלתי, האימונים הרציניים שהתחלתי להתאמן. אני חושב שהוא אחד ויחידי בתחום. כל השאר מוכרים אשליות כשהוא מוכר את האמת. הוא אדם שבאמת, אני ממליץ בשיא החום, בשיא האהבה ובשיא הכנות שיש. כמובן אחרי זה הכי טוב, מה שעזר לקבל בזמנו הרבה עבודה. אני כמה סניק. משהו שלך שלך, קובי. לא פה, לא משוחד ולא שום דבר. ובקיצור, לכל מי שרוצה, חלום פז בענייני הבריאות שלו. אני ממליץ, כמו שאמרתי, על מומחה בדורו, בא על ידי פלא ומקצועיות. אמינות, ידע וכוח רצון בלתי מוגבל, להפוך אותך... זה להמשיך ולהתמיד ומאוד מאוד מרוצה מהתוכניות. לאדם אחר לגמרי ממה שהגעת. וכל זה תחת שאיפה לשלמות. אני חושבתי נכון באמת לבחור בך. ואני חושב שזו הייתה הבחירה הכי נבונה שעשיתי מתחילת דרכי כמפתח גוף. מבחינת מראה הגוף, אני ממליץ בדחיפות ובביטחון מלא. והערכה ומסירות לאורך שנים, גם אחרי שהוא הפך אותך או אותך למה שאתם, הוא ממשיך להיות איתכם בקשר לדעת אם יש שינוי כלשהו. בעבר שהתחלתי לדגמן... הוא נותן את הכל במסירות, באהבה מלאה, כן? והוא מתחשב גם בזולת. ו... יש לו גם יחס אנוש מעל ומעבר. מעבר למקצועיות שלך, של קובי לצורך העניין, הוא בן אדם באמת שהוא יודע להקשיב, הוא יודע להתאים אינדיבידואלית, באמת באופן ספציפי, את מה שאותו בן אדם מבקש, ובאמת לקחת את זה קדימה ובאמת לראות תוצאות. כמובן בשביל להשיג את הקמפיינים הרצויים ולעשות כסף גדול בזמנו, היינו צריכים להתמקד מאוד מאוד חזק בגוף, זה מה שדרשו בחו"ל, זה מה שדרשו בארץ. אני ממליץ בדחיפות ובביטחון מלא והערכה ומסירות לאורך שנים על גדול המאמנים מספר אחד בישראל, לטעמי האישי ולטעמם של רבים גם, שאני הכרתי. מעבר לעובדה, שוב, שאני אציין שהוא מקצוען, הוא פשוט יש לו אישית מדהימה. וכמובן בעזרת השיטת ההרזיה מאוד מאוד... קודמתי והתקדמתי בתחום הזה, ויש לי רק להגיד על מה מה. הוא יודע להקשיב, הוא יודע לכוון, הוא נותן עצות, הוא סופננות מפה עד הודעה חדשה, דברים שלא קיימים בכלל. יש לו אלמנטים באישיות שפשוט לא קיימים בתחום הזה, כי התחום הזה הוא מאוד מאוד מסוכן, כביכול מבחינת... תיאום ציפיות בין המטפל למטופל. וכמו שנאמר בסיסמה שיש בחדר הזה, נכנסת קטן, יצאת גדול. מזה שזה בן אדם נפלא ובן אדם טוב, האיש הכי מקצועי בתחום שראיתי. אני חושב שקובי הוא באמת עילוי ואני אישית שמח שהוא לצידי.